נמשיך עם ויבקה. The Jewel of Discrimination, בעצם זה היהלום שבכתר של ההבדלה. היכולת לעורר את ההבדלה בתודעה, שהיא תוכל בעצם להבדיל. להבדיל גם בחיים, ומי שיקשיב לקטעים קודמים, אפילו למה לחשוף את התודעה ולמה לא לחשוף את התודעה, שיהיה לה יכולת הבדלה, איזה מילים לעשות הבדלה ואיזה מילים לאפשר, כי הן מאפשרות להוציא את התודעה מהחלום. כן? לעשות הבדלה בין מה שמישהו אחר מביע לבין מה שקורה בתוכך. אנשים אומרים, אני רואה שככה וככה וככה עליך, רק אם אתה מסתכל פנימה, אתה לא חווה ככה וככה על עצמך. הוא מקרין את זה ומלביש את זה עליך. אם אתה לא יכול לעשות הבדלה, אתה תיקח את זה אישית, כאילו הוא יודע משהו שאתה לא יודע. וכאילו שהוא יכול לדעת משהו על עצמך. כן? לעשות הבדלה בין דעה לעובדה. בין מציאות למחשבה. בין מחשבה למי שאתה. דוגמאות פה... אתה נוגע בכל מיני רבדים של ההבדלה. סלוקה 17, The man who discriminates between the real and the unreal, whose mind is turned away from the unreal, who possesses calmness and the allied virtues, and who is longing for liberation, is alone considered qualified to inquire after the self. נפתח את זה. The man who discriminates between the real and the unreal. אותו אדם שמבדיל בין בין האמיתי, הממשי, ללא אמיתי. כן? כשאנחנו עושים או שקורית הבדלה בין המציאות למחשבה, זה לא מה שמצביעים בין הממשי ללא ממשי. הממשי זה בעצם שקט מוחלט שלא משתנה. חסר מחשבה, חסר תנועה, כן? והלא ממשי זה מחשבה. זה ההבדלה פה שמצביעים. זה לא בין תחושת הנשימה לבין מחשבה. לא. למרות שה... תחושה במי שאני לא נפרדת, פה בעצם זה הבדלה בין העצמי לבין מחשבה. אז האדם שמבדיל בין מה שאמיתי ללא אמיתי, whose mind is turned away from the unreal, שהתודעה אצלו מופנית מהלא אמיתי, זה אומר היא לא נצמדת למחשבות כאילו זה האמת. לא, התודעה, גם אם היא מזדהה עם המחשבה, היא לא ממשיכה להיות מוזנת ונצמדת לזה כאילו זה האמת שם. כלומר, אם נסתכל, turned away from the unreal, זה אומר התודעה לא מנסה להיות צודקת. היא לא מתרצת ומוצאת צידוקים למה לקחת פעולה או לשמר מחשבה מסוימת, כן? היא לא מתחזקת את האשליה עם אמונה שזה יש שם אמת. כן? זה turned away from the unreal. כן? עוד דוגמאות עולות לכם? בעצם שהתודעה מפנה את המבט שלה מהלא אמיתי? אז זה אומר שעוד דוגמה יכול להיות שהיא בעצם, אם היא מזהה שהיא במלחמה, היא לא ממשיכה להיצמד לזה. היא פשוט רואה את זה, מתבוננת על זה ומפנה את המבט מזה. היא לא תפנה את המבט אם היא לא רואה את הפגמים.
כן? היא לא תפנה את המבט אם היא עדיין חושבת או איפשהו מדמיינת שיש שם שהיא תשיג את האמת. היא לא תפנה משם את המבט. כי היא מתועתעת, היא חושבת, אולי בכל זאת יש שמיים, במיראז', אין שם. סיפור בעתיד. מפנה את עצמה, מבדילה בין עתיד וסיפור. נכון. ברגע שהיא רואה שהמחשבות הן חלום, דמיוניות, היא מפנה את המבט מהחלום, ואז ככה היא יכולה לנוח בתוך השקט. גם בהווה, זה גם סיפור. אני חושב, מה שמתרחש, כל די של ההבטגיות, למשל שיש כאן כיסאות ואנשים. בטח. אז אמנם זה לא העבר וזה לא העתיד, זה קורה, אבל השאלה מה קורה, כי כל דבר שאני אגיד שהוא קורה, זה כבר לא מה שבאמת קורה. כשאני אחשוב שהוא קורה, זה כבר לא מה שבאמת קורה. כאילו השקט שמתחת למה שקורה. נכון. הווה זה רק הוויה, שהיא דממה שלא משתנה. אז להיות נוכח עם מה שקורה, תמיד זה רגע אחרי. וכשאתה נוכח, נוכחות שלא זזה ולא משתנה, אז שום דבר לא קורה. שום דבר לא משתנה. אתה בעצם לא יודע. אתה לא יודע שמשהו קורה רק אחרי שזה כבר קרה וכבר יש כבר שם. נכון. לכן להיות כאן ועכשיו זה לא קשור לזמן ולא קשור למקום. גם ההווה הוא לקוד בזמן, הוא בממד של זמן, אז זה אומר, הזמן גם אותו מחלה. אוקיי, אז הוא מתחיל, הוא פשוט בסלוקה, בקטע הזה, הוא מתחיל לתאר מה זה אדם שקשיר לעשות עבודה. אז הוא מסביר שאותו אדם הוא שמבדיל בין מה שאמיתי ולא אמיתי, שהתודעה שלו מופנית מהלא אמיתי, הוא possess calmness and allied virtues. הוא בעצם יש לו תודעה שהיא יותר סטוויק, יותר בהירה. כן, הוא יסביר גם מה זה calmness, מה זה תודעה שהיא רגועה. זה לא רק אני רגוע, לא, זה משהו אחר לגמרי, כן? אז הוא אומר, אותה תודעה בעצם היא בהירה, כן? יש שלוש איכויות שהוא יפתח אותם, שזה רג'סיק, תמאסיק וסטוויק. שרג'סיק זה תודעה שהיא מאוד אקטיבית, תמאסיק זה תודעה שהיא כהה, וסטוויק זה תודעה שהיא בהירה. אז פה הוא מדבר על האיכויות האלה. ואז הוא אומר, הדבר הרביעי זה who is longing for liberation. ויש כמיהה לשחרור. is alone considered qualified to inquire after the self. הוא לבדו אפשר לשקול שהוא qualified, וכשיר לחקור לעצמך. אז בואו נראה, יש פה כמה דברים. הוא מדבר, אותו אדם חייב שתהיה בתוכו הבדלה, שהתודעה תהיה להפנות אותה מהלא אמיתי, שיש לו תודעה בהירה ושיש לו כמיהה לשחרור. עכשיו, מישהו יכול לחשוב ולהגיד, רגע, אין לי את כל הארבע האלה. אוקיי, עכשיו תתחיל להתבונן כשהתודעה היא לא כזאת. כי יש לכל אחד שעושה עבודה את הארבע האלה. כי אם התודעה חוקרת ושואלת האם זאת האמת, היא בוחנת את המחשבות, האם זה בכלל מי שאני, אז זה הדבר הראשון, ההבדלה מתעוררת, כן? ברגע שלא נצמדים למחשבה, זה האיכות השנייה. ברגע שיש בהירות, זה האיכות השלישית. ברגע שיש כמיהה לשחרור, זה האיכות הרביעית, כן? אז אפשר לראות מתי כן ומתי לא. ובעצם ככה cultivate, איך אומרים cultivate?
מטפחים. מטפחים את האיכויות האלה. נעבור לסלוק הבא, מספר 18, והוא בעצם ממשיך, זה הכל מתפתח. Regarding these sages have spoken of four means of attainment, which alone being present, the devotion to the self, the source, succeeds, and in the absence of which it fails. אז הוא אומר, regarding this, לגבי זה, האנשים הנאורים have spoken of four means of attainment, ארבעה דברים to attain, להשיג, which alone being present, the devotion to the self succeeds, שרק כשהם נוכחים, ההתמסרות לעצמך מצליחה. And in the absence of which it fails. וכשיש, כשהם חסרים, הארבע הדברים האלה, החקירה לעצמך נכשלת. אז עוד פעם הוא אומר, יש פה ארבעה דברים שקודם גם הוא הזכיר אותם, הם מאוד חשובים, ואז ההתמסרות לעצמך מצליחה. כשהארבע האלה לא נמצאים, ההתמסרות לעצמך בעצם נכשלת. אי אפשר. ואז הוא עובר לסלוקה הבאה, 19. First is enumerated discrimination between the real and the unreal. Next comes aversion to the enjoyment of fruits of one's action here and hereafter. Next is the group of six attributes, namely calmness, calmness and the rest. And last is clearly the yearning for liberation. בוא נפתח אותה. הוא בעצם כבר דיבר על ארבעה. הוא כמו בסלוקה לפני זה או שתיים לפני, הוא מכין. ואז הוא אומר את החשיבות שלהם, ואם הם, אם הם נמצאות ונוכחות, החקירה לתוך עצמך מצליחה. אם הם אינם, היא נכשלת. ואז הוא מתאר מהם. הוא אומר, הראשונה זה discrimination between the real and the unreal. הראשונה זה הבדלה בין מה שאמיתי, הממשי, שזה מי שאתה, עצמך, לבין מה שהוא לא אמיתי. אז מה שממשי ואמיתי זה מי שאני. ומי שאני הוא לעולם לא משתנה, הוא תמיד חופשי, הוא חסר מחשבה, כן? דממה מוחלטת, הוויה או מודעות טהורה. ואז the unreal זה בעצם התודעה. התודעה היא לא אמיתית. זה אומר, מה שלא אמיתי, תודעה זה רצף של מחשבות. זה אומר, כשמחשבה מופיעה יש תודעה, כשהמחשבה נעלמת אין תודעה, וכשיש רצף של מחשבות זה גם תודעה. זה אומר שמחשבה היא לא אמיתית. אין מחשבה אמיתית. המחשבה הראשונה היא אני, שהיא לא אמיתית, וכל שאר המחשבות שנובעות כתוצאה ממנה לא יכולות להיות אמיתיות. אז זה ההבדלה בין מה שאמיתי ללא אמיתי. כן? שאלות לגבי זה? רק יש פה משחק, כי באנגלית יש I am, the sense of I am, תחושת האני שהיא לא מחשבה, and the thought I am. ובאנגלית זה יכול להיות אותו דבר. The sense of I, which is not a thought, and the I thought. זאת הבדלה בין the real and the unreal, בין האמיתי ללא אמיתי. כי למשל אני שואל את עצמי, מי אני בלי הסיפור שלי, בלי עבר, בלי עתיד, מה נשאר? אז יש נגיד תחושה של אני, שהיא לא אני
בן אדם ממש, יש איזושהי תחושה של נוכחות מסוימת. אבל אני חושב לעצמי, אז מגיעה מחשבה, אבל מה נגיד אם אני אתעלף עכשיו, אז התחושה הזאת היא נעלמת. ונגיד בשינה עמוקה, האני הזה שאפילו שהוא לא מחובר לשום דבר, רק אני לבדו, גם אין הכרה שהוא שם בשינה עמוקה. בגלל זאת אני יודע ש... אני יודע, לפחות ממה שאתה אומר, שאני לא באמת נעלם בשינה עמוקה. אני עדיין נוכח, תמיד נוכח, גם בשינה עמוקה. כי זה לא רציף עדיין, יש רק הבזק של זה, אז זה מתכסה מחדש, לכן זה נראה שזה נעלם. כשהתודעה נעלמת וזה לבדו קיים, אין שינה, גם זה נמצא בעירות, חלום ושינה עמוקה ובעילפון או מוות, זה לא מתכסה. כי יש שם בורות. בשינה עמוקה יש בורות. הידיעה עצמית היא לא קשורה אם יש מחשבה או אין מחשבה. היא לא תלויה במצב. אז מה שהאדם הנאור מצביע ואומר, שהתודעה לגמרי נעלמת לתוך המקור, זה self-realization. זה אומר, אם יש עוד התניות, עוד יש וסנות שמופיעות, זה אומר, העבודה לא הסתיימה. למרות שזה יוצר אשליה כאילו זה עתיד, נכון? כאילו זה יהיה בעתיד, רק self-realization קורה כל רגע שהמחשבה נעלמת. כל פעם שאתה חווה את עצמך, זה realization of the self. רק זה לא liberation. Liberation זה שהתודעה התמזגה לגמרי בתוך אותו עצמי, וזהו, היא לעולם לא חוזרת. אז עושים הבדלה בין realization ל-liberation. שזה כבר הוא נגע בזה בסלוקה השנייה. הוא ממש באבולוציה הוא הצביע מה זה liberation. במצב של התבוננות עצמית, כשאתה מתבונן בעצמך, כשאתה מתבונן בעצמך, כשאתה מתבונן בעצמך, כשאתה עצמך לעולם לא בשינה. לא שינה עמוקה, לא חלום ולא מצב עירות. הם מצבים שהם חולפים ומשתנים והם לא קשורים למי שאתה. וכשהגוף נמצא בשינה? גם, לא משפיע על עצמך. עדיין עצמך נגלה במצב. בטח. גם זה לפעמים בסיטואציה שהיא אינטנסיבית או לפעמים ברטריט. אתה, הגוף ישן ואתה ער. בעצם הוא מצביע על זה שרק מי שקוליפייד לעשות להכיר בעצמי הוא זה שכבר חווה את עצמי וכבר יודע להבדיל בין עצמי ללעצמי. ומי שעדיין לא חווה את מי שלא חווה את עצמו ומזהה את זה כעצמי, הוא לא קשיר. הוא פחות קשיר. פחות קשיר. הוא פחות קשיר, רק אם הוא ימשיך לעשות עבודה, זה ברור שהעצמי יגלה את עצמו. נכון, כי למשל, בחוויה אצלי, אני שמעתי על עצמי, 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 והתחלתי לעשות דיסקרימינשן לפני החוויה. נכון. ואז ההבדלה מובילה לחוויה. אז פתאום, מהיעדר קשירות, הייתה קשירות ראשונה, יכולת הבדלה. ההבדלה מובילה לחוויה ישירה. ברגע שיש חוויה ישירה, אז רק מתחילים, יכולה להתחיל להיות ניקוי אפקטיבי.
כי ההבדלה הראשונית הייתה ההבדלה הראשונית היא בין מחשבה למחשבה. נכון, היא רק מנטלית. מחשבה ל... ואז גם אין חוויה ישירה, אז יש ספק. רגע. אני לא יודע, ולא חוויתי את עצמי. וככל שחווים את העצמי, בעצם קל יותר לעשות הבדלה ולראות שכל מחשבה היא לא אמיתית. זה לא עצמי. זה לא משנה איזה מחשבה. זה לא אני. אז יש נחרצות כתוצאה מחוויה. עד אז יש ספק. אז הוא מצביע בעצם על עבודה, על ההקשירות לעבודה, להתנסות לעצמי, כשכבר אין ספקות. נכון. כי הספק יסיר אותך משם, יזיז אותך משם. מה זה? מה לעשות? הידע הוא לא מתאים לכל אחד. כן, זה לא הכיתה, זה כבר... the ultimate. אם תשימו לב, סתם ניקח דוגמאות כמו קייטי התעוררה לעצמה, אז התחילה לעשות עבודה. גם הקרטון. משהו... תורר. כי אז התחיל, אז כבר לא היו ספקות והייתה נחרצות בהבדלה. זיהו מה ממשי ומה לא ממשי. ואז הם התחילו לעשות עבודה כדי... ניקוי. זה לבוא ממקום אחר לגמרי. התרה. בסדר, רק פה אנחנו מכוונים שגם תחווי, תתחיל לחוות את עצמך. לחוות את עצמך זה הדבר הכי טבעי. זה אתה עצמך. אתה גם לעולם לא חווה שום דבר אחר, אתה רק מדמיין שאתה ישות נפרדת בתוך עצמך. כן, זה לא איזה supernatural power, זה לא איזה כוח אוקיי. אז first is enumerated discrimination between the real and the unreal. דבר ראשון זה היכולת להבדיל בין מה שאמיתי ולא אמיתי. Next comes aversion to the enjoyment of fruits of one's action here and hereafter. הדבר השני זה דחייה להנאה מהפירות של הפעולות עכשיו ובעתיד. זה אומר, הוא אומר, הדבר השני שנדרש זה דחייה מההנאה מהפירות של הפעולות עכשיו ובעתיד. זה אומר לעשות פעולה בלי הצמדות לתוצאה עתידית. זה אומר לחקור את המחשבה כדי לחקור אותה. זה אומר לשבת כדי לשבת, לא כדי להשיג משהו. כי אם אני יושב ואני מנסה להשיג שחרור מכאב, אז אני נצמד לתוצאה עתידית, אז כשהכאב יעלה אני אתחיל להיות בהתנגדות, במלחמה. זה לא עובד כשעושים את העבודה הזאת. ברגע שיושבים, ולא משנה מה קורה, אז העבודה קורית. נכון? רק אם אני רוצה איזה משהו, כשזה לא קורה, אז בעצם אני מתחיל להיות יותר בתגובה. כזה אני שיתפתי בעבר. אם אתם יושבים רק תשבו, אם אתם עומדים רק תעמדו. אם אתם חוקרים רק תחקרו, אם שואלים שאלה רק תשאלו. אל תצמדו לאיזה רעיון, איך זה אמור להיות, מה תהיה התוצאה כתוצאה מזה. זה לא כל כך משנה. ואם זה משנה, ברגע שתהיה ערנות, התודעה תשאל למי זה משנה. מי זה אותו אני שמשנה לו? האם זה בכלל מי שאני? זה שמעדיף? זה שרוצה? כן? זה שמצפה? אז זה הקואליפיקיישן, הקשירות או השנייה. פה זה רק מראה או מצביע לבוא הפוך. כל פעם שיש ציפייה
או הצמדות לתוצאה עתידית, פשוט תראו את זה. תהיו מודעים לזה. ואל תמשיכו להזין את זה. זה אומר, אם יש כאב, בוא אני אתבונן אם יש תגובתיות בתוכי לזה. לא כי אני עכשיו רוצה להשתחרר מהכאב ראש, מהכאב שיניים, מהכאב אוזניים, רק כי אני מעוניין לראות האם יש משהו שמתנגד לזה. כי מי שאני לא מתנגד לזה, ואם יש משהו שמתנגד לזה, זה בטח לא אני. אז בוא נראה אם זה אמיתי. כן? ואז הוא ממשיך. Next is the group of six attributes, namely calmness and the rest. הדבר השלישי זה הקבוצה של ששת האיכויות של התודעה, של תודעה בהירה, שהוא בהמשך יפרט אותה ונפתח אותה. מה זה תודעה בהירה? האיכויות של תודעה בהירה, תודעה כהה ותודעה שהיא אקטיבית. כן? זה אומר שהארבעה האיכויות שנדרשות זה אחת, זה היכולת הבדלה. האיכות השנייה זה היעדר הצמדות לתוצאה עתידית. היעדר הצמדות בכלל. נכון? זה אומר, כל עוד אני נצמד למחשבה, אז אני רוצה משהו. לכן אפילו הצמדות למחשבה, תשימו לב שאפילו הצמדות לחקור מחשבה, יש שם איזשהו, אני רוצה להשיג משהו. והדבר הרביעי זה בעצם, and last is clearly the yearning for liberation. והדבר האחרון זה ברור שזה הכמיהה לשחרור. כי הכמיהה לשחרור, זה בעצם הקטליזטור, הוא מניע את הכל. והוא גם האחרון שנעלם. אותה כמיהה היא הראשונה שיצאה והיא האחרונה שמתמזגת לעצמך. זה הסתר? מה? העניין הוא שמה שהתודה לא מבינה, שהכמיהה לשחרור זה לא דבר שאתה רוצה. זה לא, ברגע שהתודה יצא, היא כמיהה לשחרור. בין אם זה יתעורר בצל האדם או לא, זה לא של האגו. הכמיהה הזאת היא של התודעה האוניברסלית. היא מחפשת, אז זה לא, אני חייב להשתחרר. ואז אני הולך לשתות בירה באיזה פאב. לא, זה לא, זה משהו שהוא לא רציונלי, וגם הוא לא כמו הרצונות שאנחנו רואים. זה משהו שהוא חזק, שהוא מנוע. אם זה לא מתעורר אצל האדם, הוא עדיין מחפש את אותו שחרור דרך החפצים של העולם. דרך הצלחה, דרך אהבה, דרך אישור, דרך הנאה, דרך ביטחון, דרך נוחות, דרך שליטה. הוא מחפש את אותו דבר. זאת אומרת שכאן זה לא באמת... אם יש לאדם את זה או אין לאדם את זה, לכולם יש את זה. כשההכשרה כאן, זה שזה מכוון לעשות פנימה ולא חוץ. נכון. כי הכמיהה היא אצל כולם. או שזה בעצם הכמיהה לבורות, או הכמיהה לידע. לדעת את עצמך. היא בעצם, אין הכיוון מופנה. כי מי שאין לו את כמיהה לשחרור, כנראה הוא לא נמצא פה. מי שנמצא פה יש לו את הכמיהה לשחרור, כי מי שנמצא במקום אחר הוא רוצה משהו אחר יותר מלהשתחרר באותו רגע. אז אלה ארבע איכויות ש אם הן נוכחות,
נוכחות, אז being present, ההתמסרות לעצמך מצליחה. אם הן לא נוכחות, היא נכשלת. זה אומר שאפשר לראות את זה גם כשהתודעה היא כהה, אי אפשר לעשות הבדלה. נכון? כשהתודעה היא מאוד אקטיבית והיא מקרינה, משליחה, מאשימה, היא לא עושה הבדלה. והיא נצמדת גם לתוצאה עתידית, היא מאשימה כי היא רוצה להיפטר מאיזו תחושה שהיא מתנגדת אליה. אז היא מאמינה שאם היא תיפטר מאותו בן אדם שגרם לה את זה, למרות שהוא לא גרם לה את זה, היא תשתחרר. אז החוסר בהירות לא מאפשר לה לעשות הבדלה, והיא נצמדת לתוצאה עתידית, והיא לא רוצה להשתחרר. זה רק דוגמה חיה איפה אפשר לראות את כל הארבע, איך הן משחקות. רק בכיוון ההפוך. עוד שאלות לגבי הסלוקה הזאת? לא דיברת על קלמס? לא, הוא ממשיך, הוא יגיע לזה. זה כשנגיע לזה. טוב, אז נעצור עם הביבקה.